אשר על כן אומר המהר"ל, לפיכך דבר זה שהוא מצד הבריאה, לכן חירף עושהו. שראה בהנהגת העולם ככה. זאת אומרת, ברגע שהוא מחרף את העני, לא את העני הוא מחרף, אלא את העניות הוא מחרף, שהעני מהווה נציגות לה. יהיה העניות על יהודאי, כמו שאומרת הגמורה. ואם כן, רק שנייה אחת, חירוף העניות זה ביזיון, זה הוא כביכול מבזה את הבורא שיצר עולם שאיננו שלם, אלא עולם שיש בו עניות. כן. מה הבנה פשוטה של המין חלף עושה? הוא עושה את מי שחרף? עושה את הרעש. אני ורש נפגש, הוא עושה שניהם השם. עוסקים במשלי כולל. אז חלק עושה הוא ש... עושה את העני. או, לפי הפרשנות של המהר"ל, עושה את העוני. וחלף זה כאילו ביזיון. חרף, כן, כן. עושה את העוני כחלף, וזה כנגד... חרפה, כן, מלשון חרפה. כן, אז הוא מפרש, עושה הוא עושה את העוני. באמת זה דיוק טוב, טוב שהערת על זה. טוב, אז אם זה נכון לגבי העוני... וכן המיטה הוא כמנהגו של עולם, זה גמרא מפורשת, גם אם לא ראיתם מת ממכם, סוף אדם למות, סוף בהמה לשחיטה, והכל למיטה הם עומדים. אלמלא שזה היה כתוב, היינו רואים את זה במציאות, אבל עכשיו שזה כתוב, זאת מציאות מוחשת, סוף אדם למות. כן, לפי הרמב״ם, גם אחרי תחיית המתים ימותו, זה מפורש בתוספת הזאת בפרק חלק בהגעה לעיקר של תחיית המתים. מכל מקום, כיוון שכך, אם אתה לועג למוות, אתה לועג לבורא שקבע את המוות כחלק נחוץ ביותר מן החיים. ובתורתו של רבי מאיר היה כתוב, טוב מוות. כן? המוות הוא בעצם מה שהופך את החיים לבעלי משמעות. ולכן, הלועג לרעש, הרעש ביותר שיכול להיות, זה המת, מפני שאין לו כלום. אין לו אפילו את האפשרות להתלונן שאין לו כלום. אשר על כן הוא הרעש מכל, לכן לועג לרעש, דיינו לועג למוות, באשר מתקיים המוות באותו אדם, אז הוא לא לועג לפרט, מפני שהפרט הוא כבר לא הוא, אלא הוא לועג לתופעת המוות, זה חוזר ולהיות חרף עושהו. ככה מפרש אמר, לכן המיטה מתאוצר כמנהגו של עולם. ואם אינו מלווה אותו, לפי שאינו מקפיד על כבודו, שהרי למה הוא לא מקפיד על כבודו? שהרי... עכשיו שהוא מת, הוא לא הוא. הוא נבילה, נבילתי יקומון כתוב, כן? אחרי שהוא מת, הוא נעשה נבלה. מה הוא? אין הוא אוסף בשר ועצמות שעומד להרכיב ולא להישאר כלום. אין פה שום אישיות. אז הוא בעצם אומר, אין לי מה לכבד. אתה לא מכבד את הבשר והעצמות, אתה מכבד את תופעת המוות, שזה רצון האל לדברה. שזה מה שהפך, זה מה שנתן משמעות לחייו של אותו אדם, עד שנדרשה נשמתו להתייצב בפני בית דין של מעלה. כפי שאינו מקפיד על כבודו, נאמר עליו לועג לרעש, שככה העולם אשר ברא השם יתברך נוהג במיטה, לכן חרף עושה הוא מי שברא העולם בעניין זה. כן, המהר"ל לא נכנס, רק שנייה, המהר"ל לא נכנס להסביר מה המשמעות, מה החשיבות של הרשות, דהיינו העוני, אם עוני בממון, כעני חשוב כמת כידוע, אם עוני, אם הרשות של המיטה ממש, זה לא עניינו פה, זה דבר שהוא פשוט לא, כביעת בקוטך ולא ראה צורך להסביר למה הקדוש ברוך הוא ראה את זה כחלק מן החיים. כן, מה רוצה לשאול, מה רצית? אבל המוות זה לא סוג של דבר קצת בדיעבדי בעולם, כי הוא... אני כרגע אמרתי שהוא לא נכנס להסביר את היתרון שיש במוות. אמרתי, טוב מאוד, תיקן רבי מאיר, לא שהכתוב לו בתורה, כי אחרי זה ספר תורה כן. פסול, אבל הוא דרש טוב מוות. המוות זה שמנותן את המשמעות לחיים. לפי הפשט של בראשית, זה סוג של בדיעבד בגלל חטא האדם הראשון. אם יכול לכם ממנו מותו מותו, כאילו, זה לכתחילה אולי לא היה אמור להיות, אז כאילו, אולי לא תופעה שהייתה אמורה להיות מכתחילה. מה הוא אומר לדבר? כאילו, לא, אל תסביר את עצמך. מתייחס לתופעה של המוות, כאילו זה היה משהו מכתחילה מתכונן. ברור, שיקטה, ברור. המוות הוא ברור. אז מה המשמעות? אז זה צריך לדעת. אתה תסתכל בזמנך הפנוי במורה נבוכים בחלק ב' פרק למד. הוא אומר שם הרמב״ם שדע לך שכתוב בכל החכמים, אמרו כל החכמים, שהאדם הראשון חטא ביום השישי. אתה מבין? חטא ביום השישי. עכשיו מאחר שהיום השישי שייך לעולם ההתהוות, לא לעולם ההוויה, שזאת ההבחנה המרכזית בין ששת הימים לבין כיבו שברא אלוהים לעשות, דיינו מהיום השביעי ואילך, שאז העולם הוא עומד על הווייתו המלאה, הרי המוות
והחטא אשר בעקבו או בעתיו מת האדם, הוא כרוך בעקבו מיום לידתו, המוות הוא חלק מן הבריאה. אז מה הייתה הבאה מינה? וכל זה, זה עניין שאי אפשר להיכנס אליו עכשיו, אבל זה עונה על השאלה שלך באופן מובהק. המוות אם כן, הוא לא בדיעבד, הוא התחילה. והוא בעצם מה שנותן משמעות לחיים של האדם משעה שיש בו יצר. כי אם לא, האדם היה 1,000 שנים חי ככה, 1,000 ככה, אין משמעות לחיים שלו. בלי שיש גבול לדבר, זה הגבורות שנותנות משמעות לחסדים. כי חסד בלי גבול מאבד את המשמעות שלו כחסד. לכן צריך את שתי הבחינות הללו. הגבול הוא נותן משמעות, הדין הוא נותן משמעות למידת הרחמים. הוא נותן משמעות למה שיש לו לאדם לייחל. הוא מגביל אותו ונותן לו עניין לשאוף עבורו, או לעניין לפעול בו. טוב, ואם ליוואו, עליו נאמר, תן, אז לכן הוא מפרש ככה, לועג לרש, חרף עושה, ומי שרואה, מת ואינו מלווהו. ולמה הוא אינו מלווהו? לא מפני שהוא עסוק במצווה, אלא הוא אינו מלווהו, מפני שאומר, אדם הזה סיים את חייו, עכשיו הוא בעצם אוסף של בשר ועצמות, הוא לא הוא. מה יש לי לבות? נבלה. בשביל מה? הוא אומר, לא, אתה מלווה אותו מפני שהשם קבע את המוות בעולם. ובזה שאתה מלווה אותו, אתה מכיר בחשיבות המוות. מכיר בחשיבות העובדה שהקדוש ברוך הוא קבע שזה חלק ממנהגו של עולם. ואם לא, אתה מחרף את מי שטבע את המוות בעולם. ככה מפרש המהר"ל החלק הראשון. ואם מלווה הוא מסחר, אומר את הגמור, מלווה השם חונן דל. עכשיו כמו שאתם יכולים לומר, יכולים להבין, הדל ביותר שיכול להיות, כמו הרש, זה המת. דל, דל מאח האדם, לא נשאר ממנו כלום. כן, הוא הדל ביותר. אם אתה חונן דל בלווייתו, אתה נחשב מלווה השם. כך אומר דוד בתהילים, תהילים של היום, למצאים. אם כן, מה זה מלווה השם? עכשיו, זה דבר מדהים, הרי כתוב, עבד לא יווה ואיש מלווה. כביכול בזה שאתה עושה את זה, אתה מלווה לקדוש ברוך הוא, וכי אדם יכול להלוות לקדוש ברוך הוא, הרי כל עצמנו, כל מה שאנחנו יכולים לחונן דל, זה מפני שהשם נתן בנו את האפשרות לחונן דל. אז אנחנו, בזה שאנחנו חוננים את הדל, אנחנו כביכול טובעים, נעשים, מלווים, השם יתברך, מה ביאור הדברים? אז תראו איך הוא מפרש את זה. ואם נבעו עליו נאמר מלווה השם חונן דל, שמאחר שאין הלוויה שייך אצל אני, שרן לו לשלם כלום, כי גדר הלוואה שאתה נותן לו על מנת לקבל חזרה, גם מלווה על מנת שלא לפרוע, דעתו שיפרעו בסוף, כן, יש את זה בדף היום, מנדרים, כבר בדף כופרד בכתובות, בכתובות, בכל מקרה, בין כך ובין כך, יש מצב של הלוואה, כל הלוואה באשר היא הלוואה, זה על מנת שיחזירו את זה, אבל אני, או דל, אין לו מה להחזיר, ממה הוא יחזיר? או שאתה נותן לו מתנה, אבל אתה לא יכול להלוות, לכן, מתעכב המהר"ל על העניין הזה, רק שאין לו הלוואה, אין הלוואה שייך אצל העני אשר אין לו לשלם כלום, ואין האדם מלווה את מי שאין לו לשלם. אז אם אנחנו חוזרים לפסוק, מלווה השם חונן דל, אם אתה חונן דל כי אתה לא יכול להלוות לו, אז הדבר הזה נחשב כאילו הלוות על השם, לא הלוות על הדל כי הוא לא יחזיר לך. אבל מי שיפרע לך, זה הקדוש ברוך הוא נעשה כמי שהלווה את השם. רק נחשב הלוואה הזו על השם יתברך, כמו שהתבאר, כי השם יתברך משלים חסרון כל הנבראים, ועל השם יתברך להשלים את החסר לאדם, ולכך הלוואה הזו אל השם יתברך שעליו להשלים מה שחסר לאדם, וכן, כאשר מלווה המת, החסד שעושה לאדם נקרא שהוא הלוואה אל השם יתברך, מאחר כי השם יתברך משלים הכל, והמת הזה שחסר לוויה, לכך האדם המלווה אותו על השם יתברך לשלם שכרו, מהשערי הלווה לו, ודבר זה מבואר. בקיצור, מה שעומד ביסודה של הטענה הזאת היא, שעשיית חסד עם מי שאין לו מה להשיב, איננה מעשה שנשאר ללא גמול, אלא הוא נעשה כמי שמלווה השם. עכשיו, לא שאתה מלווה את הגוי כדי שהשם ילווה לך, כי אתה לא יודע מה הוא ילווה לך. אלא הדבר הזה נחשב כמי שהיטיב עם השם יתברך. ולכן אם אנחנו חוזרים ליסוד הנפלא של גמילות חסדים,
שייסד המערב, וכל פעם אומר את זה, כי אלה אחד החידושים הגדולים ביותר של הנתיב הזה, זה שגמילות חסדים זה פעולה שהאדם מגלה בה את עצמיותו, האדם עושה בבחירתו, מרצונו למחמת היותו מצווה ולא כלום, אלא בזה מתגלה האני של האדם, אז העובדה הזאת נחשבת כמלווה השם, שהשם משלים את החסרים, וכאשר החסר הזה אתה השלמת אותו באשר הוא לא יכול להחזיר לך חזרה, השם יתברך נותן לך את שכרך. זאת אומרת, זה ביטוי נשגב לעובדה שגומל חסדים, כביכול מיטיב עם השם יתברך, מה שהשם יתברך היה צריך להשלים אותו, אתה עושה את זה תחתיו. עכשיו, אין לך דל כמו המת, וכאשר אתה מוקיר את ערכו של המת, ומלווה אותו, אז השם יתברך משלים לך את ה... באשר גמלת חסדים ממישהו שצריך, שהוא, יש פה איזה מציאות של חסר, השם משלים לך את החסר, באיזה אופן הוא משלים, זה כבר תלוי בו יתברך. אבל זה הכוונה שאתה מקבל שכר על מעשיך הנפלא הזה. טוב, עד כאן הקטע הזה. עכשיו אומר המהר"ל לעניין ההספדים. אומרת הגמרא במסכת שבת, אמר רב שועא בן פזי, אמר רב שועא בן לוי משום בר כפרה. כל המוריד דמעות על אדם כאשר הקדוש ברוך הוא סופרן ומניחן בבית גנזיו, שנאמר נודי ספר תארת, שמעה דמעתי בנודיך, לא בספרתך. מה זה נודו? מה זה ספרתו? מה המשמעות כל הדברים האלה? המילא על דוד המלך עליו השלום שאומר שמעה דמעתי בנודיך, אתה בספרתך. זאת אומרת, תראה את המצוקה שיש לי. ותנקום באויביי או תושיע אותי מתוך המצוקה. כן, הרי כל המוריד דמעות, הדמעות השערי דמעה לא ננעלו. לכן הוא אומר לו, כשאני מתפלל ואני דומע מתוך עומק הצער, שמעה דמעתי בנודיך, לא בספרתך. אבל פה רבי ישוע בן לוי, הוא בר כפרה, לקח את המשפט הזה, ואמר, כל המוריד דמעות על אדם כשר, בוכה באבלו על אדם כשר, הקדוש ברוך הוא שם אותם בבית גנזיו, סופרן, שימת דמעתי בנודיך, לא בספרתך. את אותם דמעות אשר בספרתך, שימה בבית גנזיך. מה משמעות הדברים? לעניין מה הם יהיו בבית גנזיו? בוא נראה. אמר רבי שועא, אמר רבי דאמריו, כל המתעצל בהספדו של, של חכם, ראוי לקוברו בחייו. איך אפשר לקבור אותו בחייו? זה לא כוונה לקבור אותו חי, כן? אלא הועיל והוא נקצבו לו חיים, ראוי שחייו ייפסקו כך שהוא ייקבר במקום שיחיה את חייו. למה? הוא התעצל בהספדו של חכם. איך זה מביא לידי זה ולא זו בלבד? אלא שהגמרא דורשת את זה על הפסוק, הגמרא מביאה שתי דרשות על העניין הזה, שנאמר, ויקבור אותו, נאמר על יהושע, בגבול נחלתו בתמנת סרח בהר אפרים מצפון להר געש. אתם מכירים הר געש בארץ? איפה? בגולן. בגולן, רק בגולן. איפה אתה יודע שהיה שם הר געש? יש את הגולן. בזלת, כן. אבל בארץ אין הרים. מבחינה גיאולוגית, ההר היחיד שיש בארץ הוא החרמון. כל השאר הם לא הרים. מבחינה גיאולוגית, כן? כן, אבל למה? מפני שיש אפיונים גיאולוגיים להרים. הרים, יש להם צד חלק וצד של צמחים. בארץ כל ההרים הם מיוערים כמעט. קיצור, הם גבעות מוגבהות, כן? כי הרים ימושו והגבעות המותנה. וזה, אין הרים. זה חסד גדול שאין הרים. אתה יודע מה זה לחיות עם הרים? מה? ארץ הרים וגבעות. לא, זה מבחינה גיאולוגית. זה רק הערת אגב, לא ניכנס לזה עכשיו. בקיצור, מה שקורה... בהר אפרים, בתור מי שגר בהר אפרים, הערים הם לא משהו. הערים היותר רציניים זה הרי שומרון והרי מואב, ואחרי זה הערים בצד הר כנען לקראת צפון עמק ישראל. אבל באזור אפרים הערים הם לא. אז איזה הר געש היה שם? אומרת הגמרא, מצפון להר געש, כתוב שאין הר געש, כן, זה המהר"ל קיצר את כל העניין. אז זה מלמד שגעש עליהם ההר לאורגן. למה? אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, למה? מפני שהתעצלו בהספדו של יהושע. מה אומרת הגמרא? כל אחד, זה הלך לתאנתו, זה הלך לגפנו, זה הלך לנחלתו, ויהושע שהנחיל אותם את הארץ ימים רבים, בהלוויה שלו לא באו, היו עסוקים בעניינים עצמיים.
ואמרת הגמרא מהרחייה ברבא אמר רבי יוחנן כל המתעצל בהספדו של חכם אינו מאריך ימים. מידה כנגד מידה שנאמר בסעס היה בשלחה תריבנה. כן, הפסוק הזה בסעשה בשלחה תריבנה מבטא את רעיון המידה כנגד מידה בסעס היה נדרש סעה בסעה. שואלת הגמרא מיטיב רבי חייה ברבא לרבי יוחנן, איך אתה יכול להגיד שמתעצלו בהספדו ולכן לא זכו לאריכות ימים? והקתי ויעבדו עם את השם כל ימי יהושע וכל הזקנים אשר האריכו ימים. עונה לו רבי יוחנן תשובת פלא, ממש פלא. מה זה להאריך ימים? למען יאריך ימים על ממלכתו, ממלכתו הוא בנה בקרב ישראל, כן? למען יבו ימיכם וימי בניכם על האדמה, ימיכם וימי בניכם, כן? הארכת ימים, למען ייטב לך והארכת ימים. אומר רבי יוחנן, אמר לי בבלי, כי רבי חייא בר אבא עלה מבבל, הוא ואחיו, רבי שמעון בר אבא. אומר את הגמרא, אמר לי בבלי, ימים האריכו, שנים לא האריכו. זאת אומרת, מה שכתוב בפסוק, ויעבדו העם את השם כל ימי יהושע וכל ימי הזקנים אשר יאריכו ימים, פירושו של דבר אחרי שמת יהושע לא עבדו העם את השם, אלא זמן מועט ביותר לכאורה היפוכו של המקרא. ממש, איך הוא עושה דבר כזה? איך רבי יוחנן דורש דבר כזה? לא פלא? אומר המהר"ל, תכף נתייחס לזה, שואל את הגמרא למען ירבו ימיכם, נו, מה עושים עם זה? למען ירבו ימיכם וימי בניכם, ימים ולא שנים. אומרת הגמרא ברכה שאני. זאת אומרת, אם הכתוב הזה נאמר כעניין של ברכה, ברור שהימים, ימים ארוכים. אבל כמו תשב עמנו הנערה, ימים או עשור. אבל אם מדובר פה לא בברכה, אלא באיזשהו ביקורת, אז ימים מתפרש כימים מועטים. אלא שמי אמר שזה ביקורת? אדרבה, היינו חושבים שבעקבות מעלתם של העם או בעקבות כיבושו של יהושע והזקנים, כי הרי יהושע משר לזקנים והם מעתיקי השמועה, הם ראו את הזקנים הללו כהמשכו של יהושע, והזקנים שהאריכו ימים באשר הם המשיכו את העם אל התורה, האריכו ימים מהסיבה הזאת גופה. אומר לו, מאיפה יודע את זה? יש מישהו שיודע מאיפה יודע? אז הסתכלו בתחילת ספר שופטים. והיה על מלאך השם מן הגלגל אל בוכים. ושם המלאך מטיף להם. מי זה מלאך השם? יפה, פנחס. עכשיו פנחס היה מהזקנים אשר האריכו ימים. וכשאתה קורא את העטפה שלו, מה אתה מבין? שהם לא עבדו את השם הרבה, נכון? אז לכן הוא בא ואמר, מה? אני אומר את זה? שתי תפויר יש בספר שופטים. מה נעשה? אבל כתוב שעבדו את השם ימים. אז כדי שהמקראות העריכו, הזקנים אשר העריכו ימים, כדי שהמקראות לא יסתרו את זה, זה מה עושים? לא קשה. ימים ולא שנים. ברור, זה המוטיבציה שלו. מובן? טוב, אז עכשיו נחזור אל הראשונות. אומר הרב, פירוש. פירוש מה? הוא חוזר לפרש, מה פירוש כל המוריד דמעות על אדם כשר, הקדוש ברוך הוא סופרן וסמם בבית גנזיו. מה המשמעם של הדברים? פירוש. לגודל הדבר שנחשב מיטת האדם שהוא כשר לפני השם מתברך כדכתיב יקר בעיני השם אמבת לחסידיו. מפני כך הדמעות הם גם כן לפני השם מתברך עד שהוא יתברך סופרן ומניחם בבית גנזיו. עכשיו פה תשמעו דברים נשגבים, נפלאים פלא פלאות. וידוע כי הצדיקים מיטתם בידי הקדוש ברוך הוא ולא בידי מלאך המוות כלל. איך ידוע? ידעתם את הדבר הזה? יש מישהו שידע את זה? מה הוא אומר? תכף נסביר את זה. ולא בידי מלאך המוות כלל, וזה שאמר כאן כי הדמעות שהם על אדם כשר מניח הקדוש ברוך הוא בבית גנזה במקום שבא משם מיטת הצדיק. במקום שבא משם מיטת הצדיק. עכשיו נעצור פה ונסביר את הקטע הזה, שהדברים הללו יתקבלו על השכל, על הציור. מאיפה מיטת הצדיק באה? מבית גנזיו של הקדוש ברוך הוא. מה זה בית גנזיו? המקום הגנוז עמו. הרי כתוב במפורש בגמרא במסכת חגיגה בי"ד, מביא זה הרמב"ם במורה באלף עין, שבערבות שם נשמתן של צדיקים. שמעתם על הדבר הזה? איפה זה ערבות? הרקיע השביעי. מה זה ערבות? כיסא הכבוד. כיסא כבוד מרום הראשון, זה כיסא הכבוד. ככה הרמב״ם המורה, וככה עולה מפשוטן של מקראות. רוכב שמיים בעזריך, כן?
כן, סולו לרוכב בערבות ויהיה שמו בלזול לפניו, אומר הנביא. כן, רוכב ערבות, כי זה הכבוד. נשמתן של צדיקים גנוזה תחת כיסא הכבוד. זה נקרא בית גנזיו של הקדוש ברוך הוא, עולם הבריאה, השורש שממנה משתלשל לעולם הזה. והם שעמדו בעולם הזה וגילו את שמו התברך בעשיותם, ביותם אנשים כשרים, צדיקים, צדיק אדם כשר, כן? עשה את מה שמחויב לעשות. הנשמה חוזרת אל שורשה בבחינת חזרה שליחות אצל הבעל. חוזרת למקורה. ואדם שמתאבל או מספיד את אותו צדיק, אז הדמעות שלו, הצער שלו על אובדן הצדיק, הצדיק, איך כתוב? הצדיק עובד ואין איש שם על לב, כך אומר הנביא, תוכחה, כן? אין איש שם על לב, אובדן הצדיק, כמו שכתוב בפרשה, ויצא יעקב מבאר שבע, מלמד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם, יציאת צדיק מן העולם עושה המון רושם, מפני שמתחסר כבוד שמיים ביציאת הצדיק. אז זה דבר אחד, לכן הצער על כבוד שמיים שנעדר במותו של הצדיק, זה בחינת דמעותיו של אדם. האדם מכיר בכבוד שמיים בעצם התגלמותו של אותו צדיק. וכאשר הוא נעדר מן העולם, הבכי עליו, הקדוש ברוך הוא חוזר וגונז אותם תחת כיסא הכבוד, שזה מקום נשמתן של צדיקים. עכשיו, למה הצדיק לא... המלאך המוות לא מטפל בצדיקים. הרי אנחנו מכירים הרבה סיפורים כאלה, מופיע בשעס. הגיע יומו של רבחי הברבא, או רבחי הגדול, בא, דפק מלאך המוות, הוא אמר לו, אמתן, צריך לחזור על התלמוד, תחזור בעוד 30 יום שלי, תחזור על השעס. חזר אחרי 30 יום, אומר, מה באת להפריע לי עכשיו? חולי, בסוף, הקדוש ברוך הוא אמר, טוב, כן, אז זה הגמרא מפורסמת, אז בסוף כתובות, בסוף פרק שביעי של כתובות, יש עוד כמה וכמה סיפורים כאלה בדברי הצדיקים. מה העניין? היצר הרע, או המלאך המוות, הוא היצר הרע. כמו שאומרת הגמרא, הוא שטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות. הצדיק, אדם כשר, שהוא בניסוחים המהר"ל, אם הוא עצמו השכל, דיין הוא לא אדם גשמי, הוא נפטר מן העולם, מפני שנקבע לו הזמן. כאשר אדם בא לעולם, קצבו לו את החיים, כן, ידוע המחלוקת בין רבי עקיבא לחכמים, או רבי עקיבא ורבי ישמעאל, האם הקדוש ברוך הוא מוסיף על ימיו, או לא מוסיף על ימיו, אלא רק גורע, יהיה העניין אשר יהיה, נניח לא מוסיף ולא גורע, הוא חי את חייו, זה מה שנתנו לו. אתה לא יכול לקחת יותר ממה שנתנו לך. אז לכן, אם אדם חי את ימיו, או מילא את ימיו, הוא חוזר למקורו, אחרי שהוא עשה את מה שהוא צריך, מה צריך מלאך המוות בשביל זה? הוא עשה מה שצריך. זה הידוע. לכן זה כל כך ידוע שאתה צריך אפילו לבאר את זה. רק מי שיצרו הרע אחז אותו, הוא קלקל ממה שהקדוש ברוך הוא השפיע בו, מההלוואה הזאת שהקדוש ברוך הוא הלווה לו, לא מימש את מלוא חייו, אז הוא מת לפני זמנו. כל הדברים הללו הם ההנחות הבסיסיות שעומדות פה ביסוד הפסקה. אדם כשר זה מי שמילא את ימיו. עכשיו, כתוב, הודיעני השם מידת ימי, אדע מחדל אני. ככה אומר דוד, בתהילים, אלא בתהילים של היום. המתת, הודיעני השם מידת ימי, אדע מחדל אני. אדם לא יודע את מידת ימיו, לכן הוא אף פעם לא יודע אם הוא מילא את ימיו או לא, אלא אם כן הוא יודע מה המדרגה שלו, כן? אבל היו צדיקים, אנשים קשרים שידעו את מדרגתם. איך אומרת הגמור, מסכת נדרים? למה הצדיקים מתאבים, היו רוצים להקריב את כל הקורבנות, איך צדיק יביא קורבן חטאת? מה הוא יעשה? הרי הקדוש ברוך הוא לא מביא את הקלה על ידו, אז אין לו חיוב חטאת. הוא מתנדב נזירות, כן? כל זה הגמרא הזאת בדף ת'. אז אם זה כך, אז יש אנשים כאלה, לכן הם ממלאים את ימיו, את מספר ימיך המלא, כמו שהגמרא דרשה, אז זה שאדם חי את חייו המלאים, אצל אברהם אבינו, על זה זה נאמר. טוב, אז עכשיו שהבנו את הפסקה הזאת, נתקדם. ואמר, כן. למלא את חייו המלאים זה למלא את הפוטנציאל שלו? בדרך כלל זה המשמעות. אבל אם הוא לא מימש את הפוטנציאל, אז גם הימים שלו לא מלאים. בוא נגיד ככה, רשעים בחייהם קרויים מתים. ואמר מי שמתעצל, לכן זה לא משנה, הוא חי, יש אנשים שחיו הרבה זמן, יש כל מיני אנשים בקווקז, גויים, כן? גויים זה רשעי עולם, ככה נקראים בפי חז"ל. רשעי עולם. אדם שמעולם לא ידע את השם יתברך, כל מה שהוא עבד, הוא עבד בתפיסה עקומה של הדת שלהם, כן?
חי 120, 130 שנה, מה נגיד? חי כמו מת. הבנת? תסתכל על השח, או על הרמה. בגיל 41 התבקש לבית דין של מעלה, או שח, זה גאון עולם, או הרמק. בגיל 48, אם היית, היה לו השבעת הקולמוס, אם היית יודע כמה הוא כתב, זה לא יומן כי סופר. או הרמחל, שגם כן התבקשו בגיל צעיר, או על רבי בון ברכיה שיגע ב-28 שנותיו מה שלא יגע תלמיד ותיק, לא סתם תלמיד, תלמיד ותיק ב-100 שנה. כך אומרת הגמרא, בירושלמי ברכות. אז יש, זה נקרא למלא את ימיו. אומר הרב פה, ואמר מי שמתעצל בהספדו של תלמיד חכם, ראוי לקוברו בחייו. רצה לומר כי כל כך חזק וקשה במידת הדין מיתתו של תלמיד חוכם. למה? מפני שמתחסר כבוד שמיים שאין כדוגמתו, לכן זה קשה במידת הדין. מידת הדין זה מפני שנגמר, אין ויתורים. הגיע הזמנו, נקרא לבית דין של מעלה, לשמש במרום. אז לכן לעולם הזה, זה היה כמו שכתוב, מוות ביחס אלינו, חיים ביחס אליו שנתעלה. אשר על כן, אצלנו מידת הדין מתגלה במיטתו של תלמיד חכם. מי שמתבטל כבוד שמיים של נוכחותו של אותו צדיק, עד כי מישהו מתעצל בהספדו של תלמיד חכם, ראוי לקוברה בחייו, שראוי שיפגע בו מידת הדין הקשה, שראוי לו הקבורה בחייו. זאת אומרת, אם הוא לא הבין ולא העריך את משמעות הנוכחות של העניין ומשמעות פגיעת הדין, אז הדין יפגע בו, אז הוא חי בעולם נטול דין. אז מידה כנגד מידה, הדין פוגע בו. וכל זה כאשר לא נתן לב אל מידת הדין הקשה שפגע בתלמיד חוכם, לכן ראוי שיפגע בו מידת הדין הקשה לגמרי. שימו לב שיש פה לכאורה סתירה, מידת הדין הקשה שפגעה בתלמיד חכם, אחרי שהוא אומר שאין תלמיד חכם, מיתתו היא לא על ידי מלאך המוות. ואיך הוא אומר פה? ידוע כי הצדיקים מיתתם בידי הקדוש ברוך הוא. אז מידת הדין הקשה שפגע בתלמיד חכם, מקבילה לקביעה מיתתן בידי הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, שמגיע זמנו של צדיק מתבקש לבית דין של מעלה, זה נעשה על ידי הקדוש ברוך הוא. יש פה תביעת דין מן העולם, הוא לוקח אותו. כמו שכתוב על הפסוק, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. שמה אתה לוקח את השושנים? הם צריכים להיות בגן, הם לא צריכים להיות אזרח, הוא לא שם אותם בעציץ אצלו, כן? מה, למה ירדת ללקוט שושנים? אנחנו איננו יודעים. אז הסברתי לכם שזה הגיע הזמנו, אבל אנחנו אף פעם לא יודעים מה הזמן, לכן מבחינתנו, זה בבחינת דודי ירד לגנו, לקחת. לכן, הפגישה של האלוקות עם העולם הזה בין נטילת הצדיק, זה דודי ירד לגנו, זה כמו בירד השם לראות את העיר ואת המגדל, בבחינת ירידה היא תמיד מידת הדין. כידוע בערך ירידה עלייה במורה, תראו שם. אז אחרי אשר על כן, יש פה פגיעת דין קשה. השם פקד את הארץ. לכן, צריך להספיד על העניין הזה. ודווקא בעניין זה, דיינו מתעצל בספדו של תלמיד חכם, משום זה פגע בו מידת הדין ומשגיח במידת הדין, לכן נפרע ממנו מידת הדין הקשה, מידה כנגד מידה, כי הרי התכלית של נטילתו של אותו צדיק, כן, מלבד זה שהגיעו ימה וכו' וכו', ולכן המלאך המוות לא פוגע בו, זה לעורר את הציבור. הרבה פעמים, הקדוש ברוך הוא לוקח אנשים צדיקים מן העולם, כדי לחפר על אבון הארץ. ואנחנו איננו יודעים כלום בחשבונותיו של מקום. כן, איך כתוב? את הדבר הזה אנחנו לא אומרים, אומרים את זה מפני שזה כתוב, כתוב את זה מפורש, איך זה כתוב? בכל בית ישראל יבכו את השריפה אשר שרף השם. איך אומר, איך כתוב במדרש? משה רבינו אומר, ראוי היה שהמקדש יתקדש או בי או בך. עכשיו אני רואה שהם גדולים מאיתנו. כן? זה פגיעה במידת הדין הקשה. להיכנס לשאלה למה הם חטאו, ממה הם חטאו. טוב, הלאה. ומסיים בזה שכן מידת הדין נותן לשלם שיעה בשיעה, דברים אלו דברים גדולים הם. עכשיו בזה הוא סיים את העניין של ההספדים. עכשיו אנחנו עוברים לצדדים היותר משמחים של החיים. דיינו שמחת חתן וקלה. פה מכאן זה חומר לדרשות של שבע ברכות עד סוף הפרק. מצווה גדולה מאוד לשמח חתן וקלה, וגם דבר זה בכלל גמילות חסדים. בפרק כמה דברוך זה אמר בכלל בו אמר אבונה, כל הנהנה מסעודת חתן ואינו משמחו, עובר בחמישה קולות, שנאמר כל ששון וכל שמחה וכולי, כל אומר הודו, ואם משמחו,
מה שכרו? אמר רב שואה בן לוי, זוכה לתורה שניתנה בחמישה קולות, שנאמר, ויהי ביום השלישי, ויהי קולות, וקול שופר וכו, ויהי קול השופר הולך וחזק, משה ידבר, ואלוהים יעננו בקול. שואלת הגמור, איני, נהגתי בכל העם, רואים את הקולות, ואת הלפידים, ואת ההר השם, ויהר העם, וינו, ויעמדו מרחוק, מתי זה היה, לפני או אחרי? ויהר העם, וינו, ויעמדו מרחוק, ואמרו אל משה, דבר אתה עמנו, ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוהים פן נמות. אז הוא דיבר או לא דיבר? דיבר, יפה. עכשיו תראו את התירוץ של הגמורה. איני והכתיב וכל העם רואים את הקולות, אותם קולות קודם מתן תורה היו. אמרת לפני רגע אחרי, לא? כתוב פה לפני. עכשיו הם ידעו מה שאתה ידעת. או כנראה אתה לא יודע מה שהם ידעו. זה באמת לכאורה תימה, לא? אז מה עושים עם דברה כזאת? יש מישהו שלא למד ברכות? את הקטעי האגדה האלה? צריך עיון. טוב? כן. אז לפעם הבאה יש מישהו שרוצה לתרץ את השאלה הזאת? הנה, בייטובן פה מצלצל. אולי אפשר להציע שמה שנחשב מתן תורה, היא דווקא על ידי משה, שנוכל, כשהשם אמר לכהן, אנוכי השם לוקחה, חזרנו שכולם מיתו, כשמשה מדבר, רק אז, כשנוכל לקבל את זה. למה תורה? מה הנגד? למהר"ל זה לא הולך. כי המהר"ל מבחין בין נתינת התורה לבין קבלת התורה. משה קיבל תורה מסיני, נכון? הבנת על זה? לא צריך לעשות. טוב, אז אתה לשיעור הבא, תתרץ את השאלה.